אוהבת לנסוע בדרך הזאת. אם היית מוכנה מתי שקבענו, לא היינו נוסעים בדרך הזאת. אמרת שתתקשר לפני שאתה יוצא. אמרתי שאני אוסף אותך ב-6. ערב טוב, מאיפה אתם? תל אביב. שבת שלום. שבת שלום. היי. היי, לא נשמע מתוק. לא נשמע זוהר. נהג יפה היום, אה? אור, אני יודעת שאני לא רק ממך מבקשת. אהלן אור, מה שלומך? מה קורה, יפי? מילאת הדלק? אני אמלא אחר כך. אחר כך. אני הולך חזרה אצל רן. שלום נתן. שלום אפי. היי. שלום ענת. שלום, שלום. תודה רבה. עוד לא פתחנו את הקודם שהבאת. מה חדש בסטאז'? אתה יודע, קורא חוזים, מנסח דברים מחדש. מה קרה לשיער שלך? מה עם אבא שלך? הוא בסדר. הוא מכין את עצמו עכשיו למכרז של התעשייה האווירית. יש מולו כמה מערכות אמריקאיות שמתחרות מולו. מה הסיכויים שלו? תשמע, זה חתיכת סטארט-אפ, טכנולוגיה חדשה לגמרי. זה אמור להצליח. אתה יודע שבזמננו היינו הורגים אותם עם גרזנים. התחלנו עם הגרזנים? טוב, אני בטוח שהכל יסתדר. תודה. לאן זה? לרן, קבלתי אותו ב9:30. שב ותסיים לאכול. סיימתי, תודה. אז שב ותחכה עד שכולם יסיימו. נו, אני לא יכול, מחכה לי. תגיד לי, איך אתה מתכוון להגיע? איך אתה חושב? זאת הפעם השלישית שאתה מחזיר לי את האוטו בלי דלק. אז אני אמלא אותו לא, עכשיו. לא, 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 לא. אתה פשוט לא נוסע, שב. תגיד לי, לא היית בחוג הזה כבר השבוע? חוג? איזה חוג? אז מה זה? זה חזרות, יש לי אודישן. באמת? כן, לעונה השביעית. אודישן, אולי כדאי שתתמקד בבגרויות בשלב הזה, לא? מה, איך לא סיפרת לי שעברת שלב? הודיעו לי רק היום. מה זה? כוכב נולד. מה זה, כבר עונה שביעית? אפי לא עוקב כל כך. שמעת פעם משהו שלי? לא, אחותך אף פעם לא השמיעה לי. לא ביקשת אף פעם, מה אתה רוצה ממני? יכול להשמיע לך פעם. סבבה, אני אשמח לשמוע. סתם מעצבן אותי שהיום כל אחד חושב שהוא נולד להיות זמר או שחקן. למה שבן אדם כישרוני לא ינסה לממש את עצמו? בתנאי שהוא כישרוני, לא? תעביר לי את החצילים. כן. מה נשמע? בסדר. יופי. מה חדש? כלום. כלום? כלום. מה עם רני? הכל בסדר, את יודעת. זו הודעה ממני. נמסור, הוא ישמח. איך אתם?
בסך הכל אין תלונות. אנחנו חווים לפעמים. לא יודע, הוא מתעצבן בקלות. הוא מתעצבן בקלות, אה? פשוט נהיית כל כך קטנה. לא יכול לסבול אותך. אתה יודע, כשהקימו את היישוב, אנשים פה פשוט צחקו עליהם. אבל מאז שהתחילו החדירות, יש פה בית אחד שלא מוגן לידי המערכות שלו. אפשר להגיד שיותר קל לגנוב את המונליזה מהלובר, מאשר לחדור לבית שלו. זה נראה כאילו יש שם עדיין כמה שטחים יפים. מה נשמע בלימודים? בסדר. מה אתם עושים שם עכשיו? עובדים על איזו הצגה שאנחנו מעלים בקרוב. וכל אחד עושה תפקיד ממש? כן. עושים את אנטיגונה. אבל צריך להיות ממש שחקנים בשביל להחזיק הצגה כזאת, לא? כן, אמא, זה מה שאנחנו לומדים שם. לומדים קשה. ואת עושה אותה? לא, את אחותה. תגידי, את לא דיברת עם אבא מה שביקשתי ממך, נכון? זוהר, את יודעת כמה דברים יש לי לזכור. מה כבר יש לך לזכור? טוב, אני לא מתכוונת להיכנס לוויכוח הזה עכשיו. עשית ויכוח על מזר פה, שאלתי אותך שאלה. את לא יכולה פשוט להגיד, סליחה, אוקיי, שכחתי. בכל מקרה, אם הם לא היו רבים בארוחה, אז אני הייתי מספרת לכם שאפי הציע לי לעבור לגור איתו. באמת? כן. טוב. מה את חושבת על זה? כמה זמן אתם מכירים? כבר שנה? את לא חושבת שזה מוקדם מדי? לא, לא יודעת. טוב. מה את חושבת על זה? תעשי מה שאת מבינה. זה אינפרה אדום. הראיתי לך כבר את המאוזר שלי? תיזהר, זה דרוך. תספרי לו. מה שדיברנו. אני ואפי עוברים לגור. זאת אומרת, אני עוברת לגור אצל אפי. באמת? ברכותיי. איפה הדירה? במרכז העיר. מאוד יקר, מה? לא נורא. תבקשי ממנו את המפתחות. תבקש ממנו אותה, מה אתה רוצה לי? לא עוד שעתיים, סבבה? איך תנהג חזרה כל כך היום? רק רבע שעה נסיעה, לא רבע שעה שאפשר להירדם. אז אני אשאר אצלו. אני הייתי לך במקום אחר, לא הייתה לבעיה עם זה, נכון? את לא יכולה פעם אחת להתערב לטובתי. עדיף שתבקש ממנו בעצמך. עדיף שתעופי מכאן.
מה? בוא ניקח אותו איתנו. לאן ניקח? חבר שלו. למה לא? אני לא חושב שאנחנו צריכים להתערב בזה. יש לו אמא ואבא. אני לא חושבת שזה מגיע לו. אני חושב שהוא הרוויח את זה. תעשה את זה בשבילי, טוב? ומה ההורים שלך יחשבו על הם זה? לא ידעו מזה. בטח שהם ידעו. זוהר, אני לא מוכן לקחת טוב. אותו. תן להם לעבור. תגיד, גם מחר הם עוד יהיו כאן? אני מדברת איתו, תעצור שנייה. זוהר, אנחנו לא צריכים להתערב. תעצור את האוטו שלי, זוהר, אני לא עוצר, זה מסוכן, אני לא עוצר. מתכוונת להסביר לי, לדבר איתי? אין לי מה להסביר לך. אז את לא הולכת לדבר איתי עד תל אביב? קר לך? כן. את רוצה לבוא אליי עכשיו?